סיור בשדרות רוטשילד, תל אביב, אחוזת בית, תחילתה של תל אביב ועוד הרבה דברים טובים והאחרים תמיד טוב לשלב גם מנווה צדק או כיוון החלת בנימין וסביבתה תראו תימנים, שוק הקרמל והיום סיורי מגדלים כל כמה שנתרכז לדברים החשובים, האיכותיים תחילתה של תל אביב, 1909 עד ימינו והרבה מאוד סיפורים יפים וטובים פיקנטים אפי נחמיאס בגוגל עוד אבנה, אנחנו נבנה בתולת ישראל גם הגימנסיה, העובדים, חוב הרצל, הקלים אלה שמשחקים איתכם